הם הציעו ללכת למסיבה. עכשיו במסיבה לא היה בנים, לא היה כלום. אחת השאלות בקבוצה היה כזה דילמה. קודם כל הייתי שואלת את ההורים, אם הם מסכימים לי, הייתי הולכת, אם הם אמרו לי שהם מעדיפים שלא, אז לא הייתי הולכת, כי אני בעצמי לא בטוחה אם אני רוצה ללכת. אבל אם היינו אומרים לך, תשמעי, אנחנו חושבים שאת צריכה לבחור. אני לא הולכת. לא היית הולכת? ואם החברות האלה היו צוחקות עלייך? מי הם בכלל שצחקו עליי? אני הייתי הולכת משם, לא הייתי חברה שלהם, מה זה חברות הן צוחקות עליי? ואם היה לי חברות כאלה, הייתי אומרת להם, טוב תקשיבו, לא מתאים ללכת למסיבה הזאת, אני בעצמי חושבת שזה לא ברמה שלי. ברור שאני רוצה להיות עם חברות והכל, בכל זאת אני יודעת, וטוב, בתוכי אני יודעת שזה לא מתאים לי. ואם היינו אומרים לך, אנחנו חושבים שאת יכולה ללכת. חושבים, זה לא. ואם הייתי אומר לך, תלכי. הייתי מתלבטת עם ללכת, ואם הייתי הולכת ורואה שזה לא מתאים לי להיות שמה, וזה הייתי הולכת באמצע. איך את יודעת מה לעשות? כי את בגיל ההתבגרות, זה לא כזה מובן מאליו שאת יודעים מה לעשות. את יודעת מה לעשות. אני חושבת שאנחנו סומכים עליך שאת תבחרי את הבחירות הנכונות שלך? גם אני סומכת על עצמי שאני אבחר את הבחירות הנכונות. צודקת לחלוטין. כל הכבוד לך. ביי.